שלום לכם, כבר 9 שנים מפרסמים פרופסור ערן ויגוד אגדות ופרופסור שלמה מזרחי את המדד לבדיקת ביצועי המגזר הציבורי בישראל. אז איך אנחנו הציבור תופסים השנה את המגזר הציבורי? אנחנו אומרים שלום לפרופסור ערן ויגוד אגדות, ראש בית הספר למדעי המדינה באוניברסיטת חיפה, כאמור אחד מעורכי המחקר. שלום לך. שלום אמיר. אז באמת בפרספקטיבה של 9 שנים אנחנו כבר לא צריכים להציג את המחקר הזה, הוא מוכר. איך אנחנו מסתכלים על המגזר הציבורי? המגזר הציבורי חשוף תמיד ליותר ביקורת מאשר חשופות חברות במגזר העסקי. למה? אנחנו אוהבים לא לאהוב. אנחנו אוהבים להיות ביקורתיים כלפי הממשל. אנחנו גם חברה שאיכות החיים בה משתפרת לאורך השנים. אנחנו חברה ומדינה שעומדת להיכנס לארגון המדינות המפותחות, ה-OECD. זה עניין כמעט ודאי. רמת הציפיות גדלה, ובצדק. ויש לנו אוכלוסייה עם חתך מאוד גבוה של השכלה וצרכים. ולכן המגזר הציבורי עומד, צריך לעמוד בסטנדרטים, שהם סטנדרטים של העולם המערבי המפותח. אוקיי. אז מה עם המאפיינים של המדד השנה? מי עלה, מי ירד, מי אנחנו אוהבים יותר, את מי אנחנו שונאים פחות? כן, השאלה יותר חשובה היא, קודם כל באופן כללי, הערכות הן יותר טובות מאשר בשנה הקודמת, ואם מסתכלים בראיית זמן של כמעט עשור, אנחנו כמעט חוזרים לרמות הגבוהות שהיו בתחילת שנות ה-2000. הרמות הגבוהות גם הן אינן גבוהות באופן אבסולוטי, הן גבוהות בהשוואה למה שמתרחש במגזרים מסוימים בעולם, ומה שהיה כאן בשנים קודמות. ובהחלט יש אפשר לפלח את זה על פי תחומים שבהם יש שביעות רצון יותר גבוה ואמון יותר גבוה והערכה יותר טובה ותחומים אחרים פחות. ברוב התחומים צריך לציין הייתה עלייה השנה, למעט בתחומים מסוימים בודדים כמו תחום המשפט. כן, המשפט תכף נדבר עליו לחוד, אבל באמת, מי אנחנו אוהבים יותר? השנה או איזה מגמת עלייה יש באיזה תחום? יש הערכה מאוד גבוהה שהיא קונסיסטנטית ונמשכת לאורך כל השנים של מערכת הביטחון בישראל על כל שלוחותיה. מדובר גם במערכת הביטחון, במערכת הצבאית, גם בשלוחות הביטחון החשאיות, גם בכל מי שעוסק בביטחון חיצוני. אתה חושב שיש לזה גם היבטים פסיכולוגיים? זאת אומרת, בגלל שאנחנו מדינה קטנה מוקפת אויבים, אז אנחנו מייחסים יותר חשיבות לצבא ו... אין ספק. זאת אומרת, זה לא אומר שהביצועים של הצבא יותר טובים מאשר ביצועים של... אין ספק שאלף, אני מעריך שבאמת יש לנו מערכת צבאית שראוי להשתבח בה, למרות שגם בה התגלו בקיעים וחורים בתקופות מסוימות, אבל היא מערכת שהציבור סומך עליה בסך הכל מאוד, ונותן בה ביטחון רב. Okay. להבדיל למשל מתחום ביטחון הפנים, ששם באמת הביקורתיות הרבה יותר גדולה, ומערכת ביטחון הפנים, המשטרה סופגת ביקורת לא קטנה. זה דבר שהוא אגב דומה גם במדינות אחרות, אבל אצלנו הוא בשנים האחרונות מאוד מאוד בולט. Mm-hmm. יש עלייה קטנה, עלייה מסוימת השנה, יש מאמצים גדולים במשטרה, אני גם מודע לכך לעשות שיפור לא רק לתדמית אלא גם לפרקטיקה, אבל שם הערכה היא הרבה יותר נמוכה. תחומים אחרים כמו השכלה גבוהה, כמו בריאות, מקבלים הערכות גבוהות, תחומים כמו ביקורת המדינה, מערכות גם גבוהות, ותחומים אחרים באופן מסורתי תמיד יותר נמוכים, כמו למשל מערכות שלטון, השלטון המקומי, כן. ומערכת החינוך אפילו. אני מסתכל בנתונים ככה, אני רואה שביעות הרצון הגבוהה ביותר, השנה היא משירותי דואר ישראל, מחברות התעופה הישראליות ומרשות שדות התעופה. יש הסבר? אני לא יודע, יכול להיות שכאן צריך לנסות לקשור את זה אולי למהלכים של שינויים וחידושים שנעשים בתחומים האלה. מערכת הציבורית, למרות שעושה רושם לפעמים שקופת על שמריה, היא לא קופת על שמריה, היא מגיבה למה שמתחולל בעולם מבחינת חדשנות, ואנחנו בתחומים האלה, אלה תחומים סמי-עסקיים, מדיניות השמיים הפתוחים שמדינת ישראל מנסה לקדם, התחרותיות היותר גדולה בתחום הזה, וגם התחושה שלנו שאנחנו יכולים להיות גאים במערכות של תחבורה תעופתית, ויש בהם גם ביטחון יותר גבוה לנושאים, זה גם דבר חשוב. אבל שביעות הרצון מבתי המשפט והאמון בשופטים נמצאים ברמה הנמוכה ביותר ב9 השנים האחרונות. כן, זה מעניין. החברה הישראלית אוהבת לשחוט פרות קדושות, ובתחום הזה של משפט אנחנו מזהים מעבר לסלוגנים גם ירידה מתמשכת ברמת הביטחון והאמון שצפינו בשנים הקודמות. יש כאן, המערכת עוברת זעזוע, אין ספק. הכותרות בעיתונים מדי פעם רק משקפות את קצה הקרחון לדעתי של התהליכים שהמערכת הזאת עוברת, היא בתקופה של שינוי. אני חושב שהשנים הקרובות יקבעו האם אנחנו הולכים בכיוון של המשך הירידה הזאת או בלימה שלה ועלייה. צריך לזכור שעדיין, עם הביקורת הגבוהה, עדיין האמון במערכת המשפט הישראלית הוא גבוה מאוד. אבל בכל תהליך של טרנספורמציה, בכל תהליך של רפורמה, צריך לצפות שהציבור גם הוא נמצא באיזשהו סוג של חוסר ודאות,
והדברים האלה משתקפים בנתונים שלנו. יש לנו מה לעשות באופן פרקטי עם הממצאים האלה, או שזה רק לדעת איפה אנחנו עומדים? העניין הפרקטי החשוב ביותר שצריך לעשות איתו מעשה, הוא בעצם לדעתי פעולה של הממשלה. לדעתי הממשלה בישראל מזה עשור לא הרימה את הכפפה עדיין, ויכול להיות שבקרוב זה יקרה, אבל יש לנו שר לענייני השירות הציבורי, האיש מצוין כשלעצמו מבחינת הכישורים, התפקיד, מיכאל איתן, התפקיד כשלעצמו אני לא בטוח שמצדיק תפקיד של שר, אבל אם כבר יש לנו שר לתפקיד הזה, הייתי רוצה שבאמת ייקח וירים את הכפפה ויהפוך את הפרויקט שלנו, שהוא פרויקט שנעשה באמצעים אקדמיים מוגבלים, לפרויקט לאומי. זה דברים שנעשים בכל העולם. יש אינדקסים מקבילים בארצות הברית ובאירופה, והגיע הזמן שגם בישראל, עם מערכת ציבורית כל כך מפותחת, יתפתחו גם תהליכים של בחינה ובקרה פנימית, שהם מכוונים משטר וממשל. פרופסור רן ויגוד הגדות, תודה על הדברים האלה. תודה, אמיר.